דברים מפגרים, אחי. לא, היום כאילו... אתה אומר שהוא יצטלם שיראו אותך סקייט שלך בכל... ברור שלא, אחי, אבל תחשוב שהיא דוגמה... אחי, אבל זו דוגמה עם מה אכפת לה, תכלס, כאילו, באמת, מה אכפת לה? תקשיב, היא הצטלמה מלא פעמים באירו. לא. מה אכפת לה כאילו עכשיו לעשות את הקצב? עזב את ההבדל בין סרטון שהוא אין לך חוויה עכשיו, אחי. אתה לא היית רוצה להשתתף בהגרלה? מה? לא היית... אחי, תכלס. שנייה. אני אומר לך, נגיד, לראות נגיד מישהו בעירום כמו מאיה דגן, אחי, בסרט, זה כאילו חלק מסרט, אחי, וואלה, האוטיזם שלה, זה בסרט, זה משהו מסרט. שמע את הגן, את הגדול מכל בר רפאלי ביחד. אבל פה עכשיו רואים סרטון סקס של בר רפאלי, או אתה מזדיינת, אחי. כמו פורנו, אחי. זה פורנו, זה הכי... אחי, אתה כזה... לא היית רוצה לראות את זה? נו, ברור שכן, נלך על הבן אדם, זה מביך, אחי. זה מביך. למה מביך, אחי? למה מביך? אז למה שחקנית פורנו אחרי זה לא מפריע לך? למה בר רפאלי כזה מפריע לך? למה אתה לומד את זה על כל שחקנית פורנו? כי שחקנית פורנו זה הייעוד שלה. זה הייעוד שלה. בר רפאלי רוצה את זה, היא רוצה, אבל היא רוצה שזה הייעוד שלה. היא רוצה. מה שאתה מסכים לי שיש הבדל בין בר רפאלי לבין שחקנית פורנו שהם הסטאר, אחי. אתה רואה? מה? מפורסמת, למה? כי היא טובה בזה. ג'מה ג'יימסון, אחי, ככה התפרסמה, ועכשיו היא כוכבת קולנוע. אתה לא יודע שבר רפאלי מלא זמן רוצה לפתח קריירת משחק ולא הולך לה, והיא רק דוגמנית? נו, זה הדרך שלה לעולם המשחק, זה הדרך שלה. זה הדרך שלה. היא תתחיל משחקנית פורנו, והיא תהפוך לשחקנית כאילו... תכלס, אחי, אתה לא היית רוצה להשתתף? לא היית רוצה להשתתף? זה לא באמת. מי הכין את זה? אבל לא הראית לו את ה... רגע, לא היית משתתף? לא היית משתתף? לא, תראי שאתה לסרטון. ראית את הזין? לא היית משתתף בזה? ברור שתשתתף, אחי, אבל שוב, נו, אחי, זה לא... ראית את הדף עם הזין וכוס? כן, הוא לא רע. צלם אותו? כן. קוטון קמרה. בורשטיין נפל בפח, בורשטיין. בורשטיין נפל. בורשטיין הפטר. מה לסרטון הזה? Happy birthday. דיברנו איתה,